אנחנו היום נכין לא דג מרוקאי. זה הומאז' לדג המרוקאי, בדרך קצת שונה ממה שרובם מכירים. טעם חריף, עשיר, מפנק, מלא מרקמים, והכל נימוך וכזה חגיגה בפה. זו ארוחה בסיר אחד שמרחיב את הלב. בואו נתחיל. המנה הזאת נצטרך גזר אחד שלא מופיע פה, קישו, גמבה, פלפל שוש כחריף, חומוס משתי קופסאות שימורים, עגבניות, שתי תפוחי אדמה, כוסברה, ראש שום וחמש פטריות פורטובלו, גדולות כמובן. אנחנו נתחיל בלהוריד את הרגל, אנחנו לא זורקים את הרגל, אנחנו קוצצים את הרגל לקוביות. וכמובן ממשיכים בקיצוצים, קוצצים ממש קטן, זה בעצם הרעיון. קוצצים את הגזר, קוצצים את הקישו החמוד שלנו, קוצצים את הגמבה, גם אותה לקוביות קטנות, ואת ה... יצא לי פה לב, איזה חמוד. את הפלפל שושקה אנחנו חוצים, מוציאים את הזרעים, את הצרור כוסבר אנחנו מחלקים לשתיים, חלק אחד אנחנו קוצצים, חלק שני משאירים בצד להגשה. את העגבניות שרי, שאגב אפשר להחליף פשוט שלוש עגבניות גדולות, אנחנו חוצים לשתיים, ואם החלפתם בעגבניות גדולות, אז פשוט תפרסו אותם. את השום אנחנו מקלפים, ואת התפוח אדמה גם אותו חותכים קטן לקוביות, וזהו, מרכיבים את הסיר, כמה פשוט. משמנים את התחתית, מעבירים את העגבניות, את הקישו ואת הפורטובלו, ואת שאר המרכיבים אנחנו פשוט שמים בקערה אחת גדולה כמובן, לא כמו אור שבוחרת קערות קטנות ואז מתחרטת. מטבלים בכוס של זית, כף קורקום, חצי כף כמון, כף פפריקה מתוקה, מוסיפים את הפטריות ואת השום, מערבבים, מוסיפים כף מלח, או לפי טעמכם האישי, כף סוכר וחצי כוס לימון, ומערבבים היטב. זהו, כל כך פשוט. עכשיו מעבירים את כל התערובת מעל הפטריות, מוסיפים כוס וחצי מים, ומביאים לרתיחה. ברגע שזה הגיע לרתיחה, סוגרים את הסיר. מדי פעם מגיעים, מביאים איזה ערבוב קטן כזה חמוד, בודקים שלא חסרים נוזלים, ובמידה וחסרים נוזלים, אז מוסיפים. אני מוצאת שזה הזמן הנכון להגיד שאפשר גם לשים פטריות פורטובלו רגילות, אבל זה יראה אחרת. ברגע שהנוזלים הצטמצמו ככה, מעבירים את התערובת לתנור. על חום הכי גבוה לאיזה 10-20 דקות, כמה יפה זה מבעבע. וזהו, זה מוכן. זאת הצעת הגשה, ככה להוציא פטריה מהסיר ולמלא אותה בכל הטוב שיש בצלחת, לקשט בכוסברה, ותראו כמה יופי יום שישי יכול להיראות בלי כל הפצ'קרי במטבח. זהו, זה הרגע שאני תואמת ואני פשוט נמסה. ימי. מתכון מלא ומפורט מחכה בתחתית תיאור הסרטון.